אז מה קורה אנשים, ואתם בסרטון הראשון של פרנקרס ישראל, והיום אנחנו נחפש ליצנים מפחידים ונעשה דברים מטורפים, נפחיד ילדות. ילדה יותר נכון. ילדה. עכשיו, אנחנו התקשרנו וקראנו לילדה לבוא לגן של השבויים. התחבאנו לה, הצבנו מצלמה נסתרת, ואגם, שהיא בעצם איתי ואיתו בערוץ, זה ליאור, הוא היה איתנו. מה קורה חבר'ה? שהיא עוזרת לנו בערוץ, היא איתנו בערוץ, היא מצלמת ועורכת וכל זה. היא קראה לה והלכה איתה, לא סיפרה לה שום דבר ועשתה את עצמה ניבלת. כן, בקיצר זה היה מצחיק ומפחיד באותו זמן. ותראו את התוצאה. אז נתראה בפחד. אופיר, את בסדר עם זה? לא, אני גרוע, איך הכנת אותי לזה בכלל. מה אכפת לך? זה כיף, נו. טוב, זה כיף! נתיחה. זה גם ככה לא היה טוב, אמיתי, יחד גם תרגיל. אתה. טוב, זה הרבה. הנה, ליצן אהבה. אימא'לה! תעיף אותה ממני. חתיכת מפגר, איכסה, חבורה של חרות.